שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי. לחיים, לחיים ולברוך, חיים וחיים. עד ההתוועדות שלנו, הסבתא זאתי, זו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שזו התוועדות של סבת פרשת פרשת בצלח, שהיה שבת הזאת קוראים בתורה את הדבר הזה שבני ישראל עברו בתוך הים והמים הם נפקעו ואז הם עברו. וחוץ מזה, אז בגלל שאתמול היה תתווה בתווה, ולא הצפקנו לעשות התוועדות, אז בהתוועדות הזאת נזכיר קצת את תתווה בתוות, שתו בתוות. הרבי כמובן אמר לא להגיד שתו בתוות אלא חמיש עשר בשבט או תתווה בשבט. אז כמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות שכתוב בפרשה שלנו, כתוב בני ישראל הולכים ביד רמה, ואין כאילו שהוא מתרגם ברנש גלי, ולרבי יש כמה וכמה שיחות על התרגום הזה. והרבי משה ברנש דרכית שזאת רנסבי אריזל הבעל שם טוב והרבי הרי חמיב של הרבי בעל הילוס יוצבת שלכבוד הילוס שלו אנחנו למדנו את מים מרבות של לגוני. כן שהמים רזיו גם כן ש...
נמצא אצלנו בבית חב"ד, וכל מי שרוצה מוזמן להירשם. הבית חב"ד שלנו פתוח לכולם. הרבי אומר שחב"ד זה לא מפלגתי, זה פתוח לכולם. כל מי שרוצה מוזמן להירשם ולהיכנס לעוד שיעורים חדשים שבקרוב בעזרת השם אנחנו עוד נחזור לתניא. אז כמו שאמרנו, אתמול היה 15 בשבט, היה תקווה בשבט. וזה בעצם היה החג של העצים והפרחים. ואם כבר הזכרנו גם את 15 בשבט וגם את סבת בסלוח, אז נלמד מהנות של הרבי, גם מסבת בסלוח וגם מ-15 בשבט. אבל קודם כל צריך להגיד לחיים, נגיד עכשיו שההתוועדות הזאת יהיה לדון נשמח כל מי שצריך שיהיה לו רפואה שלמה ובריאות וזיווג ואריכות ימים ופרנסה. אז ההתוועדות הזאת תהיה לי, זה יהיה בשבילם. לחיים, לחיים ולברוך. ולפני זה ננגן ניגון, אבל ניגון שמח. ופורטו ים הבקנו שחינו ונגבו. פורטו ים הבקנו שחינו ונגבו. פורטו ים הבקנו. פורטו
Gott, wenn wir an den Bauch. Ja, die כמו שאמרנו מקודם, הרבי אמר את זה בנסבת פרסת בן סלח ותתווה בשבט איתוס ממזיין ויהי בן סלח פרו איתם וגוימר ומבואר בתורה אור שזה ספר של אדמו"ר הזקן בפרשה החסידית ובדרושים של אחרי זה והנה על ישראל בגלות מצרים כתוב ונזרעתי לי בארץ ואמרו רז"ל אדם דור עקור קו אדם דור עגבניות כדי שיהיה לו עוד עגבניות ועל דרך רבנים עזרי עדי ישראל בגלות ממצרים וכן בשאר הגלויות דכל הגלויות הם נקראו על שם הגלות הראשונה גלות מצרים וכן למה השם שהם היו מנסרים לישראל שהוא בשביל התוספת והריבוי והעלייה שהייתה על ידי הגלות וזהו עניין בשלח פרותם וכשירדו למצרים וזרעתי אז היו להם רק שביל נפש ואחר כך על ידי הגלות מצרים ושלח פרותם אז הם היו בבחינת תוספת וריבוי ועלייה כמו שכתוב לך הזה ובני ישראל הולכים ביד רמה שתמורת זה שבתחילת הרדה למצרים כתוב ירדנו, ירידות למטה מרידו. הרי העלייה ממצרים בתכלית האלה, כמו שקורת ונכי, אל חגם עלו. עלייה אחר עלייה וזהו גם עניין בשלח פרו שעל ידי הירידה לבחינת פרו דלא מתאים אז באים אחר כך גם לעניין
אכן הרווח גדול. ודרך זה הוא גם בכל הגלויות. הרי אני ממצרים ובטח לצייבי מזוקות ובניך אלכו גם עלו עלי אחר עלי וזהו גם מניין בן סלח פרו שאל ידי היריד לבחינת פרו ולא מתנים אז באים אחר כך לעניין אחר חינה לסת בפרו פרו מלשון בחינת פרו כל נאור נילון שכל האור הוא מתפרע הוא הולך החונסה תכלית גילוי האור האלוקי וכמבואר גם בין יונבי החמישים של פרו דקאי על הדרגה החמישית שהיא הדרגה הכי נעלית וכולי ועל דרך זהו גם בכל הגלויות שנקראו על שם הגלות של מצרים שריד לגלות בשביל אילו יגודל שלאחרי זה קשים שבריד לגלות של לנצור חליה על דרך זהו גם בכלל ותנין הריד את הנשמה לגוף שגם הריד את זה לנצור חליה למה? כי על ידי הירידן של הנשמה למטה לגוף ועבד בקיום התור והמשווין אז באה לעלייה נעלית ביתו והנה מכיוון שעל ידי עבודת הנשמה ביותה בגוף ועל ידי עבודת ששרועת בגולות באים לעליון עלי ביתו כנעלו אז מובן שעבי די מתוך שמחה וטוב לבו. אמנם יפשר שמשיוך הזו שלמעלה מבדיד והגבלו אז אחר כך יבואו לשמחה בלתי ראויו וגם מסוכות ולנחם אלוקים דרך הרי פלישתים דפלישתים ולנחם מעבוד הפולן זה כתוב במשנה מסכת עירובין שאין אליו מכסות והגבלות ובעניין שמחה של הללות למה שמכיוון שעבד היא מתוך שמחה וטוב לבב אז לכן צריך עזרה מלמעלה
שיהיה ולא נוחם מלוקים דרך ארץ פלישים. שלא יהיו בבחינת פלישים זה לא מדהים. ואין לו כוונו שמטעם זה נהיה אהבי זה במדידה והגבולה. אלא סף אותי כאן עבוד למעלה ממדידה והגבולה. אלא סוף באופן זה פלישם דוקטוסי. למעלה ממדידה והגבולה דוקטוסי. כמו שאמרנו במים ארבון של לגוני, אז אמרנו סמן, אז אמרנו סמן שיש שטות דקליפה, ומול שיש גם כן שטות דקדושה. אז גם פה, אותו דבר. שזהו מה שאחר כך באו לארץ טוב ורחובה. ורחובה בתכלס הרחובה. למעלה מכל מדידה והבולה. ויש לי אישית, שלא רק שיש את העבודה, שלמעלה ממדידה והגבולה גם בקדושה, אלא יתירה מזו, שעבדתי שלמעלה ממדידה והגבולה בקדושה. ובאופן כזה שאין שם אפילו מציאות של מנגד. וכמביר ברוך ובדיון סדמור האמצעי, עמית לבבי, בין ינפדה ושלם נפשי, שעמית את עניין השלם, וכאן שרן מישהו שמנגד כלל. שזה יהיה בגאולה, ששולם ושוקה תהיה ביומיו, היינו עמית את השולם, דין ידי בפסטוס נאמר לגבי שלמה. אבל מזימובון גם לגבי המנשיח הרבי. ובפרט על פי מסוקות ברמב״ם, שמנשיח הוא מדור דוד ובנפלי מדווקו. וזהו ואיבן שלך פרו את העם, ולנחם אליכם דרך הרס פליסים וגוינר, שאחרי הריד על הגלות, אין בהם אחר כך לילי בבן שלך פרעותם כנל, ואחרי זה באים לארץ טוב ורחובו. באיפן שלא נחם דלוחו, אבן פליסטי, שאין כלל מנשות של מנגד, אלא שיתוח לסו, תוכנן תפלם ותשנולת, כמו שהיה לעתיד לבית. וביר ונן בפרטות יתר יובן, על פי מסוקות הרמב״ם בסיום הספר שלו. מה הוא כתב? כתב שלא נטוב והחכומים. והנביאים דימן שמשיח אלו כדי שיפנין בתור ובחוכמה וכל אלו. ובגאולה
אז לא יהיה שם לא רע ולא מלחמה ולא קינה ולא תחת. שעתיו תהיה מונפת הרבה, וכל המעדנים יהיו כמו עפר. ככה הרמב״ם הוא כותב על הגאולה. ולא יהיה איזה כל האלה מלדן שצריך לגמור פה. ולפי הכוחי הוא כבר שורר חכמים גדולים ויודעים דברים מסתומים וישגו את הסברם. כסף כל אחד שנאמר כי מה להרדן בשם רבוי מקומם לדברים מלחוסים דיין שלמה שמידים אבן המשלמות של עניין השלום שיהיה בגאולה, שיהיה שלום בפסוק. לא מלחמות ולא שינה ולא תחרות. ויהיה שכל עולם, כל הולדות את השם, שזה כולל כלל, שזה כולל כל באי עולם. הבא על ידי את כל באי עולם תהיה בממה לכל העלמין. מנשן כאן ישראל יהיו יד עם דבר המתון ואין שגודת ברם. וגם בפונת שבר כל העלמין. ועל ידי ידי אדנו עניין השלם ותחת נשים אותו. מה שכתוב הרמב״ם לפני זה, שאין תהיה עבודת השם של כולם ביחד. שנאמר כי אין זה יפוך, אלא ממסף הברור הלקורא, כולם בין שמעתם, לעבדו שכם לחוד, ויהיה שלמה, אביר בן זה. על פי דיוק הלשון לדעת את השם, דעת דווקא, דין ינדעם, זה כתוב בתניא, שולדן שנית, אינסקנטרות והתחברות, זה כתוב בסוף פרק דלת. ומכאן תודעתו וכסר מין וחזק מאוד והתקע את המצב שלו בחוזק ועל כן הדעתו קיום המידות שזה אהבה ואירה ואהבה ואירה עם השורן של הרמח מנסות את זה ושאתה מבטאת את זה. ומדין ועד ידי שיהיה עניין לדעת אתם זה לעתיד אבל בין שלמות, הרי זה יביא לקיום כל התורה והמצוות בשלמות. ועל דרך לקיום שבע מצוות בני נוח.
שהכל בילד וגם בשלמות. ולפיכך אין זה עניינים קודם בתכלית השלמות. ולאבין אחר צריך להיות ידיעתם. אז זה כל בעולם הזה יובן שעל פי מה שכתב הרמב״ם בתחילת ספרו. בשיעור הרמב״ם דיום זה כי אז התחילו ללמוד את הרמב״ם מחדש. שעוד השיד את רמוד החוכמות ולידת יש שם משהו ראשון ומה משקול נמצא וכל הנמצאים משמי וארץ מה שביניהם בשלנו לא נמצא אדם מהמיטת אמשו ואין יודעים שכל הנמצאים לא נמצאו אלא מהמיטת אמשו הזו רמב״ם הוא אחר כך כותב את זה בפרטיות לכל אלה את הגלגלים ולמטה מזה הרבה יסודות שזה רוח מים ואדמה שהכל נמצא מעמיק איתי משהו ואתה זה מובן איך אפשר לומר בכל העולם כולו יודע את השם כי הכל כבר נמצא הרי אמית את מישהותם ואמית את אמשו לכן ישראל להיות אצלו ידעת השם וביירותי שכן תהיה לנו בקרוב ממש שכוי אמיות שברמב״ם שמה ואין ואין יהודים מגשמים שהמעדנים יהיו כמו עפר כמבואר ברמב״ם מכותבה שעתם על יהודים גסמים כדי שיהיו פנויים לעסוק בחוכמה ואין היהודים הרוחניים למעלה רדיעת השם ועלינו באמת הבית העולם ביום אביינו מחדש מאוחד שאני נכתב ככה אני נקרא ואת הולכים המלוכה ונגלו כבוד הווי וראו כל בשור יחדו כפי אנשם דיבר כמו שכתוב בשירת הים אנשם נמנח לנבד ולפני זה מקדוש הווי קוראינו יודיך ובניון בין שם מקדוש התנדי במרב ימין ממל ונגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו התוועדות ערב סבת פרמסת בסלח בתקווה הגדולה שנזכה כולנו ביחד להתוועדי מרבי בעיר הקודש ובער הקודש ובבין שמות קדוש השלישי ותכף ומיד מאמין לחיים ולברוכת